אז קודם כל, גברת, תבין כמה את יכולה להיות גדולה. גדולה מהחיים, והגדולה הכי גדולה זה לא להתייחס לבעל כשונא שלי או כאויב שלי, אלא להבין אותו, לדעת, לדון לך בזכות, רבותיי, זה אחד מהכללים הכי גדולים של בית בישראל. בעלי חזר עצבני, קודם כל תרדי ממנו. יש לי אישה קטע שהיא גלגול של נקר. מה נשמע? מה נשמע? מה קרה? טוב, תרדי עכשיו, תרדי. לא, מה קרה? מה, אתה לא יכול לדבר? מה? וואי, זה מדליק את הגבר, אני מגלה לכם. סוד, זה עד פה. כולם נורות האדומות נדלקות. סתמי את הפה שלך, נכי כבר, נכי, עזבי אותו. ראית, הוא לא במצב, נכי. הוא יבוא לבד, תאמיני לי לבד, הוא יבוא ידבר איתך. תשחררי. לא, לא, אני חייבת עכשיו, כאן ועכשיו, לדעת מה קרה. אתם יודעים מה זה עושה? זהו. זה הוציא את הקוף מהקופסה. עכשיו את תשאלו שאלות מה קרה אחר כך, אני לא רוצה לדעת. מה השטויות האלה? סתמי את הפה שלך, תעזבי אותו. תני לו את הזמן שלו, תאמיני לי, את לא תאמיני לתוצאות, שתקי, הוא בא הביתה, תראו לו במצב. מה בא לי? אני רואה שעבר לך יום קשה, בוא נשמע, שב, תוכל. אני רואה שאתה לא במצב לדבר איתי עכשיו. אתה יודע איך הוא יעריך אותך? איך הוא דבר אחר כך? פתאום תראו אותו, אומר, לא, לא, בסדר, בסדר, אני דבר, בואי. הכל הפוך, הבן אדם הוא הפוך, הוא משוגע, תגיד לו כן, אגיד לך לא, תגיד לו לא, אגיד לך כן. זה פסיכולוגיה הפוכה, אנחנו משוגעים, אין מה לעשות. כל העולם הזה זה בית משוגעים אחד גדול, יש בבית משוגעים זה הנורמלי, אבל תשאל, תגלו לאף אחד. אבל ככה זה עובד. אין מה לעשות. אותו דבר גם הבעל עם האישה, לפעמים רואה אותה עצובה. מה אשתי, בא לך לדבר על זה עכשיו? שאל אותה. לא, לא עכשיו. אולי בכל זאת. אמרת לך לא עכשיו, נו. עזוב אותה, מה אתה משגעת את המוח? לא, לא, בוא, אני חייב לעזור לך. אתה לא עוזר לה, אתה מציק לה, תעזור אותה, לך מפה. נודניק, יושב על הקופסה, על המוח, כמו איזה עלוקה. זה לא דרך של אחד שרוצה, רבותיי, חסד. אני חייב לספר לכם את הסיפור הזה. כן, זה סיפור ששמעתם אותו הרבה פעמים, אז יש אחד רוצה מאוד מאוד לעשות חסד. זה היה סיפור, איך עשו חסד. אז המורה בכיתה עשתה מבצע. מה המבצע? מבצע, ועזב, ואהבת לרעך כמוך, צריך לעזור. מי יעזור? בוא יספר למורה מחר מה הוא עשה. אז המורה באה בבוקר, כן, ילדים, מה עשיתם? כל אחד, כן, אמורה, כן, דני, מה עשית? אני העברתי זקנה את הכביש. וואו, כל הכבוד. אמורה, כן, מוישי, מה, אני העברתי זקנה את הכביש. וואלה, כמה זקנות היו אתמול בכביש. כל אחד העברתי, שאלו אותם, תגידו לי, מה זה הזקנה הזאת? אמורה, כולנו התאספנו יחד כדי להעביר אותה, כי היא לא הסכימה לעבור כביש. הם עשו לה חסד, והם העבירו אותה את הכביש. אני לא צריכה לעבור כביש, לא תעברי, אנחנו צריכים לעשות חסד, מה זאת אומרת? חסד לא עושים בכוח, חברים, חסד עושים למי שרוצה חסד. חסד זה אחד שמושיט לך יד, אתה יכול לעזור לו. אבל אם הוא לא רוצה עזרה ואתה עוזר לו, אתה מציק לו, לך!